אני סיוון, אני הגעתי עם בעיות גב מזה 6 או 7 שנים, אורתופד שטען לבלט ששלח אותי לפיזיותרפיה. עשיתי תהליך של פיזיותרפיה במשך חודשיים וחצי, זה לא עזר. הכאבים לא הפסיקו גם אחרי טיפול אחד ושתיים וגם לא אחרי חודשיים וחצי. שיעורי יוגה רגילים בסטודיו לא באמת עשו את העבודה. שמעתי על היוגה הטיפולית בעצם בפודקאסט, ובאמת אחרי השיעור הראשון כבר הרגשתי איזושהי הקלה. היום אני אחרי רוב הטיפול, אין לי בעיות גב, זאת אומרת אני לא מרגיש את הגב, הגב כבר לא כואב, אם פעם זה היה משהו יומיומי, היום הוא לא מורגש בכלל. ואתמול כן עבדתי בגינה, אז עומד ישר פה גם אחרי יום כזה, כי זה פשוט עוזר, גם אם אין משהו ספציפי לטפל בו, גם אם יש משהו לטפל בו, התחושה שהיא מעבר רק לטיפול הנקודתי, והיא הרבה יותר פותחת ומרגיעה, באמת השפעה מטורפת. הרגשה שהיא שונה לגמרי מלפני חצי שנה. אני ממליץ.